אוקיי, המשחק הזה קוראים לו תאומים סיאמים. שני אנשים הם בעצם התאומים והם צריכים לענות ביחד על השאלות שאנחנו שואלים אותם, כל אחד יכול לשאול אותם שאלה, והם צריכים לענות ביחד על השאלות באותו זמן, באת אותו תוכן. וכל פעם אפשר לתת להם תפקיד אחר, פעם זה יכול להיות אסטרונאוטים, פעם זה יכול להיות שני חברים, פעם זה יכול להיות שני כדורגלנים, כל דבר. אז לדוגמה, ברוכים הבאים לצמד האסטרונאוטים, ברוכים הבאים. שלום! הרבה זמן לא ראית אתכם, כמה זמן הייתם בחלל? מלא זמן! כמה זמן? תשעה חודשים! וואו, תשעה חודשים הייתם בחללית? כן. ואיך נראה כדור הארץ משם? קטן. ויפה. יפה. מה, איזה מקום הכי יפה בעולם שראיתם? ראינו את מאדים. לא, אני שאלתי על כדור הארץ, זה מקום הכי יפה.